קיבלתי מידע מודיעיני מהדיפ סטייט שכנראה עומדים להפיל את המטוס הזה. של ביבי? מה, שינסע לוושינגטון? כן. אני לא מתעסק בתחומים האלה של הפלת מטוסים, אני מתעסק בתחומים אחרים, גירת נשק, קניית נשק, חיסול ביביסטים, דברים כאלה, אתה יודע. ברגע שיהיה לנו נשק, אנחנו כל ביביסט יקבר כדור בראש. מה זה? לא יאמן. כן, אז משירות הביטחון הכללי מסרו לנו ששב"כ רואה בחומרה הסתה וכיתוב משני צידי המתרס הפוליטי, ופועל באינטנסיביות בשיתוף משטרת ישראל נגד תופעות ההתבטאויות האלימות ברשת. מהמשטרה נמסר כי התלונה נבדקת. מי? אבל פה...